שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לצבוע דלת עם צבע תרסיס, אבל בלי לפרק אותה מהצירים שלה. פטנט. זאת הדלת, על הדלת היה מודבק טפט, אנחנו הסרנו את הטפט, אבל נשארו שאריות דבק, כמו שאתם רואים פה. את שאריות הדבק האלה אנחנו צריכים להסיר בעזרת מסיר דבק, בעזרת טינר, ותכף נראה איך אנחנו עושים את זה. אחרי שנסיר את כל השאריות והכל יהיה פה חלק, אז אנחנו נוכל בעצם להתחיל לצבוע. אלה כלי העבודה שלנו, טינר 21 או מדלל 21, קצת צמר גפן, ויאללה, בואו נתחיל להסניף. אנחנו פשוט ממלאים את הצמר גפן בטינר ומתחילים לעשות בצורה כזאת, ממיסים את הדבק, הוא הופך להיות מין גולגלח כאלה, אוקיי? שבנגלה השנייה אנחנו כזה מושכים אותם, אתם רואים, אנחנו נשארים עם כל הדבק על הצמר גפן, ופשוט עושים ככה על כל הדלת עד שמנקים אותה. ניקינו את כל הדלת משאריות הדבק של הטפט. קחו בחשבון שצריך לעשות את זה בכמה שלבים, זאת אומרת במכה ראשונה יורדת השכבה הגסה, אחרי זה צריך לעשות עוד קצת, יש פה התעסקות. בקיצור, ככל שתעשו את זה נקי יותר, חלק יותר, זה טוב יותר, אבל זו כבר החלטה של מי שמנקה, עד כמה זה חשוב לו. השלב הבא זה שאנחנו צריכים לעטוף את כל הדלת מסביב במאסקינג טייפ, כדי שאנחנו נצבע רק את הדלת ולא את מה שמסביב לדלת. אנחנו הולכים להשתמש במאסקינג טייפ, וכשאנחנו מכסים את הדלת במקומות שאנחנו רוצים לא לצבע אותם, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שעדיין הדלת לוקח לה כמה שעות להתייבש, ובזמן הזה אנחנו עדיין צריכים לפתוח ולסגור אותה. אז אנחנו נשתדל את כל החלקים הנעים, כמו למשל הידית וכדומה, לעטוף בצורה כזאת שעדיין נוכל להשתמש בהם. זה הקאנט של הדלת, אותו אנחנו לא רוצים לצבוע. אנחנו נעטוף עכשיו את המנעול, נעילה פנימית. שתוטפים אותו בעדינות מסביב, מהדקים. אנחנו גם נעטוף את כל המסביב, את כל ההיקף של המשקוף עם עיתון. כיסינו את כל האזורים בדלת שאנחנו לא רוצים לצבוע, ואת כל האזור שמסביב לדלת בהמון המון המון עיתון, מהסיבה פשוטה שאנחנו לא רוצים ששום דבר חוץ מהדלת ייצבע. לפני שאנחנו מתחילים לצבוע, שני דגשים חשובים על צביעה בכלל ותרסיס בעיקר, אוקיי? שתי הבעיות בצביעה זה קודם כל שנקבל אחידות בצבע, ודבר שני שלא נקבל נזילות. וצביעה בתרסיס, הבעיות האלה מתגברות. הרבה יותר קשה לצבוע בתרסיס בצורה אחידה ולא לקבל נזילות. איך אנחנו נעשה את זה? דבר ראשון, אנחנו צריכים לרסס את הצבע ממרחק, לא ממצב כזה, אלא ממצב כזה, מרחק של 40 סנטימטר, 30 סנטימטר, משהו כזה. זה אחד. דבר שני, היד שלנו צריכה להיות כל הזמן בתנועה. ברגע שאנחנו ננעלים על מקום אחד, אנחנו יוצרים נזילות. ברגע שאנחנו נעים עם היד, אז אנחנו גם מונעים את הנזילות ואנחנו גם מקבלים אחידות בצבע. אז לזכור, חשוב מאוד, לרסס ממרחק וכל הזמן לזוז עם היד. לפני שצובעים רצוי לשים כפפות, וצריך לנער את התרסיס בערך במשך 2 דקות, בצורה הזאת. שימו לב, בשפריץ הראשון רואים הבדלים גדולים
בין הצבע המקורי שהיה לבין הצבע הלבן, אבל כמו שאמרתי, ברגע שאנחנו עושים את הפעולה כמה פעמים ונעים עם היד, אז לאט לאט אנחנו נקבל צבע אחיד. ככה נראית הדלת לפני שסיימנו את הצביעה, ואם אנחנו נתקרב, אז אנחנו נראה שיש פה הבדלים ממש ניכרים לעין באחידות של הצבע. מה שזה אומר שאנחנו עוד לא סיימנו ואנחנו צריכים לעבור עם עוד שכבה של צבע כדי לקבל אחידות. סיימנו לצבוע את הדלת, היא נראית אחידה לגמרי, הצבע אחיד לגמרי. יש כמה דגשים שאני רוצה להגיד בנושא הזה. קודם כל אנחנו השתמשנו בשלושה תרסיסים, בשלושה מכלי צבע. זה מהתרסיסים השווים, מהתרסיסים האיכותיים, אוקיי? זה אחד. דבר שני, בזמן שאתם צובעים יש הרבה עדים של צבע שמתפזרים באוויר. קודם כל רצוי לצבוע במקום מאוברר, ודבר שני, אם אפשר לא לנשום את זה יותר מדי, ואם יש ילדים בסביבה או משהו, עדיף שהם לא יהיו שם באותו רגע. בקיצור, צריך קצת אמצעי זהירות בנושא הזה. וקחו בחשבון שמיד אחרי שצובעים, תהיה לכם איזושהי, בכל זאת הטיפות האלה מתפזרות בסביבה, אז רצוי לשטוף מסביב והכל, ולנקות את זה כמה שיותר מהר כדי שהצבע לא ייצמד. הצבע צריך בסביבות שעה-שעתיים להתייבש, רצוי לתת לו כמה שיותר זמן להתייבש, אבל בוא נאמר למגע ראשוני, לפחות שעה, שעה וחצי כזה לפני שנוגעים בו. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לצבוע דלת או כל דבר אחר בעזרת מרחל תרסיס צבע. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים.